האם אתם זוכרים שכולם דיברו על משהו חדש לאחרונה? לא יכולתם ללכת לבית הספר, ולא יכולתם לצאת לשחק בחצר, לא יכולתם להיפגש ולבקר חברים. המשפחה שלכם הייתה איתכם בבית כל הזמן. אתם זוכרים? הדבר הזה שכולם דיברו עליו, הוא נגיף קורונה. מהו נגיף קורונה? יש הרבה סוגים של נגיפים. אחד מהם נקרא נגיף קורונה. קורונה. החיידקים קטנים כל כך שאי אפשר לראות אותם. הם כה קלים שהם יכולים לרחף באוויר בתוך... טיפות מים קטנטנות. הם נוחתים על האור שלכם מבלי שתרגישו אותם. אם ייכנסו לגופכם, יתפשטו, ואתם עלולים להיות חולים. מה זה נגיף? מה? יש אליי חיידקים עכשיו? כן, יש אליי חיידקים, אבל רוב החיידקים לא מסוכנים. יש הרבה סוגים של נגיפי קורונה. הרבה מהם מדביקים חיות, חלקם מדביקים אנשים, וחלקם מדביקים גם וגם. אם כבר נדבקתם בנגיף, אולי רק הצטננתם, או שהיה לכם שיעול. אבל בשנת 2019, כשנגיף קורונה חדש מגיע, שנקרא COVID-19, הוא עלול לגרום לאנשים להיות חולים באמת. להבריאות. אוי, אולי זו קורונה? איך נדבקים בנגיף קורונה? ‫קובי-19 הוא דבר חדש, המדענים עדיין לומדים עליו. אבל לדעתם יש שתי דרכים עיקריות להידבקות בנגיף. דרך אחת, גופיפי נגיף קורונה מתיישבים בגרון של האנשים, אם אתם נושאים את הנגיף ומשתעלים, או מתעדשים, או אפילו נושפים אוויר החוצה, הגופיפים האלה יוצאים מהפה שלכם בתוך טיפות מים קטנטנות. אם תנשמו אוויר קר והגופיפים בתוכו, אולי תדבקו בנגיף. Mm, קר, קר היום. כן, אני יכול לראות את הנשימות שלנו. אתם עלולים להידבק בנגיף גם דרך הידיים שלכם. נגיד, יום קודם לכן, שמישהו הנושא את נגיף הקורונה, נגע בידית דלת, או במשטח, במכולת, או בכל דבר אחר בו נגע לאחרונה, אם תיגעו באותם המקומות, הגופים עלולים לעלות על הידיים שלכם, ואז אם תיגעו באף או בפה שלכם, הגופים הללו עלולים להיכנס לתוך הגוף שלכם. כך תדבקו בנגיף. ‫הם, hmm, אני תוהה אם יש חיידק על ידי את הדלת. לא מה קורה אם נדבקתם בנגיף קורונה? הרבה אנשים נדבקים בנגיף, ובכל זאת מרגישים בסדר. גם ילדים. אבל גם אם אתם לא מרגישים חולים, אתם עדיין עלולים להעביר את הנגיף לאחרים בטעות ולגרום להם להרגיש רע. הרבה אנשים שנדבקים בנגיף משתעלים ויש להם חום גבוה, לחלקם כואב במיוחד הראש. רוב האנשים חולים רק לכמה ימים, זאת משום שהגוף שלנו הוא דבר... נפלא. הגוף שלנו יודע שהנגיף לא צריך להיות בתוכו ולכן הגוף שלנו נלחם בו והורג אותו. אמא, אני מרגישה בסדר. אוי, אני מרגיש נורא. הנשק של הגוף להריגת נגיפים נקרא נוגדנים. תאי הדם שלכם מייצרים נוגדנים אלו. הנוגדנים תופסים את הנגיף ואוכלים אותו. כתוצאה מכך הנגיף נהרס ואתם מרגישים יותר טוב. כל הכבוד לנוגדנים! אז למה אנשים מודאגים מפני דבקות בנגיף קורונה? כמעט כל בני האדם בריאים מספיק בשביל להילחם בנגיף קורונה ולנצח אותו. אבל יש אנשים שהגוף שלהם אינו חזק כל כך. קשה להם להילחם בנגיף קורונה. למשל, אנשים מבוגרים מעל גיל 70, או אנשים החולים במחלות רקע מסוימות, הכוללות סרטן, סוכרת, מחלות בריאות או בלב או בכבד ועוד. להם עשוי להיות קושי להחלים. האנשים הללו... נמצאים בסיכון גבוה. אנו צריכים לעזור להם. הם צריכים להגיע לבית החולים. הם זקוקים לעזרה במלחמה בנגיף. אם לא יהיו מסוגלים לנשום בעצמם, יהיה צורך לחבר אותם למכונת הנשמה. לפעמים, במקרים נדירים, הם עלולים למות. אני צריכה להיות יותר זהירה עכשיו. כן, גם אני. כשהתחילה המגפה, האנשים בסיכון גבוה היו צריכים להישאר בבית. הם לא יכלו לקבל מבקרים, מפני שהם מבקרים עלולים להעביר את הנגיפים בטעות. זוכרים את התקופה שבה אולי... התגעגעתם לסבא וסבתא? היה חשוב לשמור עליהם, לשמור עליהם ולא לבקר אותם. האם יש תרופה לנגיף קורונה? רוב האנשים מחלימים בכוחות עצמם, אבל לא כולם. עדיין אין לנו תרופה. אבל רופאים ומדענים בודקים תרופות, תרופות שכבר יש לנו נגד מחלות אחרות, כדי לראות אם הן עוזרות, וגם מחפשים אחרי תרופה חדשה או חיסון. חיסונים הם סוג של תרופה. הם ניתנים כזריקה. החיסון מכיל נגיפים מוחלשים או מתים. הנוגדנים בדם שלכם תוקפים את הווירוס החלש הזה ומביסים אותו בקלות. אחר כך, כשהנגיפים החזקים יותר מגיעים, הנוגדנים שלכם כבר מוכנים להרוג אותם מיד, לפני שהם מספיקים לשכפל את עצמם. קרוב לוודאי כבר קיבלתם חיסונים כשהייתם תינוקות. נגד שפעת למשל, נכון? קודם כל, כל התרופות חייבות לעבור בדיקה על ידי רופאים ומדענים כדי לוודא שהן בטוחות לשימוש. ראשית מנסים את החיסונים על מעט מאוד אנשים. כשהרופאים והמדענים יודעים שתרופה מסוימת עובדת ובטוחה לשימוש, אז מתחילים לייצר עוד מהתרופה הזאת לכל מי שצריך אותה. כבר חיסנו אותי כשהייתי קטנה, ועכשיו אני לא יכולה לחלות בחצבת. מדוע חלק מהמקומות שאנחנו רגילים ללכת אליהם סגורים? אנחנו חייבים לוודא שלא נדביק אחרים ולשמור על אנשים בסיכון גבוה. אם יותר מדי אנשים יהיו חולים בבת אחת, בתי החולים יהיו מלאים ולא יוכלו לטפל בכולם. אם מישהו בקבוצה נושא את הנגיף, גם אם אינו מודע לכך, הוא עלול להדביק הרבה אנשים בסביבתו. לכן אין בית ספר, אין ביקורים בספרייה, ואי אפשר לרוץ במגרש המשחקים. אנחנו צריכים להישאר בבית ולהקשיב להנחיות של משרד הבריאות. בית ספר סגור יש! Yes! מה, בית ספר סגור? באסה. בימי הסגר הזדקקנו לאוכל ותרופות. היינו צריכים שירותי דואר, היינו זקוקים לשירותי רופאים ואחיות. האנשים שסיפקו לנו את הדברים האלו נקראו עובדים חיוניים. הם היו צריכים לצאת לעבודה גם בשעה שרוב האנשים נשארו בבית. לעתים יצאנו לעשות סידורים חשובים, למשל, לקנות מצרכים בסופר. אבל לזמן קצר. אנחנו היינו צריכים לעטות מסכות, לרחוץ ידיים, להיזהר ולא להתקרב לאנשים אחרים פחות משני מטר. אם אתם נהיים חולים וחושבים שאולי נדבקתם בנגיף הקורונה, אינכם יכולים לצאת מהבית בשום פנים ואופן למשך שבועיים. גם כאשר אתם מגלים שהייתם בסביבה הקרובה של מישהו שחולה בנגיף קורונה, יש להישאר בבית שבועיים. ככה נשמור על עצמנו ועל אחרים. איך זה מרגיש להיות בבית כל הזמן? לפעמים להיות בבית עם המשפחה, יכול להיות כיף גדול. אתם יכולים לעשות ביחד דברים, כמו לשחק, לצייר, או לבשל ביחד. אבל, אבל, לפעמים אתם לא מרגישים שמחים כל הזמן. לפעמים אני עצובה. לפעמים אני מתגעגעת לחברים שלי. לפעמים אני עצבני. כולם מרגישים לפעמים שעמום או עצב. ייתכן שגם בני המשפחה שלכם מרגישים אותו דבר. הם מנסים להסתיר את התחושות האלה, אבל זה בסדר, זה טבעי להרגיש כך. ייתכן שההורים שלכם לפעמים מודאגים. דאגות הקשורות לעבודה, ליכולת לקנות את הדברים שאתם צריכים. דאגות לבריאות שלכם ושלהם. אולי גם אתם דואגים. ספרו למבוגרים שמטפלים בכם, או למשפחה שלכם, על הדאגות שלכם. תוכלו לספר למורה בבית הספר על הדאגות שלכם. אם בית ספר סגור, אפשר לספר דרך שיחות וידאו. אוף, משעמם. משעמם לי. אוף, משעמם. אבל מה אם אני מודאג? מה אני עושה? מה אני יכול לעשות? כדי לעזור. להישאר בבית זו עזרה גדולה. לרחוץ את הידיים באריכות ובדחיפות זו עזרה גדולה. עד שיצאו בועות הסבון. הן הורגות חיידקים ונגיפים. כאשר אתם מקנחים את האף או מנגבים אותו, יש לזרוק את הממחטה לפח מיד. אחר כך רחצו את ידיכם. אם אתם משתעלים או מתעטשים, אל תכסו את הפה שלכם עם היד, השתמשו במרפק. גם הדברים האלה עוזרים. מה עוד אני יכול לעשות? תשתדלו להיות נחמדים כלפי המשפחה. עזרו להם במטלות הבית, כמו לסדר או לבשל. גם אל תריבו עם אחיכם ואחיותיכם. תנו להם חיבוקים גדולים. אמא ביקשה מאיתנו לסדר את הצעצועים במקום. אוקיי, אסדר את הספרים. תעשו שיעורי בית. הלימודים יעזרו לכם לא להשתעמם. אם יש לכם מחשב אחד בבית, אל תריבו עליו. חפשו דרכים לחלק ביניכם את זמן השימוש במחשב לפי התור. אם ההורים שלכם עסוקים, אל תפריעו להם כשהם עובדים. בקשו מהם לעשות איתכם משהו מהנה אחרי שיסיימו לעבוד. אולי תעשו רשימה של דברים כיפיים שתוכלו לעשות ביחד. מה עם שיעורי הבית שלי? תפסיק לנבוח! מה יקרה הלאה? בכל העולם עדיין לומדים מהו נגיף הקורונה. הוא נגיף חדש. כעת, לאחר הסגר, אתם יכולים לבקר אנשים, ללכת לבית הספר, לשחק עם חברים ולעשות את הדברים שאתם אוהבים לעשות, אבל חשוב להישמע להנחיות של משרד הבריאות. למשל, לעטות מסכות כשיוצאים מהבית. לעת עתה תשמרו על עצמכם ועל אחרים. יום יבוא והתקופה של הקורונה הזאת תסתיים. ועוד נחזור לשגרה כמו בעבר. עשינו את זה יחד! יש! Yes!